שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew, ערוץ ללמידת עברית. היום נמצאת איתנו אלזה שהולכת לספר על הטיפים שעזרו לה ללמוד עברית. אני רק אגיד שבכל סרטון יש לנו כתוביות גם בעברית וגם באנגלית, ואם אנחנו מדברים מהר מדי או לאט מדי אפשר לשנות את קצב מהירות הדיבור על ידי ההגדרות ביוטיוב. אז אלזה, הבמה שלך, ספרי לצופים שלנו מה הטיפים שלך שעזרו לך ללמוד עברית. אז קודם כל, היי לכולם. אז מי שלא יודע, אני אלזה, עשיתי עלייה מצרפת לפני 2 שנים. כשהייתי באולפן, מה שעשיתי כדי ללמוד אוצר מילים, אני יודעת שכבר עשית הסרטון הזה, אז אם לא ראיתם אותו נשאיר לכם. גם אני השתמשתי באפליקציה כדי לעבור על האוצר מילים ועל המילים החדשות. אני השתמשתי אז באפליקציה שקוראים לה פרובוק, שנראה לי אפשר להשתמש בה רק במק, באפל, אבל אותו דבר, יש מיליון אפליקציה וקוויזלט, כמו שאמרת, זה ממש טוב כדי לעבוד על המילים. כשהכרתי מילה חדשה בעברית, אז בדקתי אם זה זכר בנקבה. איך עשיתי את זה? הלכתי לגוגל טרנסלייט וכתבתי את המילה עם שם עצם, שם תואר. עם שם תואר. adjective. נגיד, בואו ניקח את המילה מילה, אוקיי? אז מה שעשיתי, כתבתי a big word. אז זה אומר לי מילה גדולה. אוקיי? אז פה אני יודעת שזה נקבה, כי השם תואר נקבה. אבל אחר כך מה שאני צריכה לעשות זה לשים את זה ברבים. כדי לבדוק מה הצורה ברבים. ופה אני רואה שזה מילים גדולות. כן, למשל, אם בדרך כלל מילה שהיא בנקבה, אז ברבים היא תהיה עם תף. כמו למשל כלבה, כלבות, ילדה, ילדות, אבל ילדות. אבל לפעמים בעברית, אז אנחנו מקבלים שזה שילוב, שהמילה היא בעצם נקבה, למשל מילה, אבל הצורת רבים זה כאילו נשמע כמו צורת רבים של זכר, למרות שזה לא זכר, מילה, מילים. אז כן, אז כל פעם בדקתי, ומה שעשיתי שבפרובוק יכולתי לשים לי קומנט. אז הייתי שם לי נון אם זה היה נקבה, או זין אם זה היה זכר, ואם זה היה לא בצורה רגילה כמו מילים, הייתי שמה איזה סטאר, כוכב, הייתי שמה כוכבית, לי כוכבית, כדי שאני אזכור שזה לא רגיל. סבבה. זה הטיפ הראשון שלי, תמיד לבדוק אם זה זכר ונקבה, ולבדוק את הצורה ברבים. הטיפ השני שלי זה לגבי פעלים. ברגע שהבנתי איך עובדים פעלים בעברית, התחלתי לדבר. כי באמת זה מה שחסר לי המון שנים. לא הבנתי, כזה ידעתי שיש בניינים בפעלים, אבל לא הבנתי, לא הכרתי את כל הבניינים ואת התת בניינים. וברגע שהבנתי את זה והבנתי איך לבנות, like conjugate, איך להטות את הפעלים. איך להטות את הפעלים, אז זה ממש ממש עזר לי. אז אותו דבר, כל פעם שראיתי פועל חדש, כל פעם שראיתי פועל חדש, בדקתי באיזה בניין הוא שייך, ויש אתר ממש ממש טוב שנקרא פעלים, ונשאיר אותו בתיבת המידע, שאפשר לבדוק את כל ההטיה בעצם של כל הפעלים. וגם רואים את הפעלים שקשורים, שיש להם אותו שורש, כי כפי שאתם בטח יודעים, זה הכל לפי שורש. אז זה ממש עזר, ואם אתם רוצים אולי סרטון על כל הבניינים של פעלים, והתת בניינים, כך אומרים, אז נוכל לעשות לכם, כי אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב, ושעד שלא הבנת את זה, אתה לא יכול לדבר. אוקיי. חם לי. עוד טיפ זה לדבר כמה שיותר ברור,
אבל מה שממש עזר לי שכשהייתי באולפן, אז הייתי באולפן חצי מהזמן ועבדתי בגן ילדים, עם ילדים מגיל 4 עד 6, וזה ממש ממש עזר לי כי הילדים לא יודעים אנגלית. אז לא יכולתי לדבר איתם באנגלית או בצרפתית, לא היה לי ברירה אלא לדבר בעברית. שזה בעצם המקרים הכי טובים, שאין לך ברירה ואתה חייב לדבר את השפה, שאתה לא יכול לברוח לאזור נוחות שלך, שזה אנגלית, צרפתית או כל שפה אחרת. כן. אתה חייב לאמץ את המוח שלך, למצוא את המילה ובעצם להעביר את המסר שאתה רוצה. כן, בדיוק. אז זהו, פשוט לדבר ולא לפחד, ואם אתם בסיטואציה כמוני, אז באמת לנצל את הסיטואציה כדי ללמוד כמה שיותר. הטיפ האחרון שלי זה לצרוך. זה הסרטון שלך על הגייה, כן, של חטא. למשל לחבר'ה שמדברים צרפתית, שיש לנו שווה, ואחר כך שווה, ואחר כך את הצליל, את הניקוד שווה, כמו לצרוך. מה, שווה זה שני... כן, שווה זה שתי נקודות. אז למי שמדבר צרפתית, אחרי ששמתי לב, אחרי שמגיע הסימן שווה, זאת אומרת שזה לא תנועה, האות נעצרת, כמו שגרה, לצרוך, אז אחר כך שמגיע רייש, אז נורא קשה למי שמדבר צרפתית להגות את הרייש כמו שצריך, וזה יוצא להם מין איזה חטא כזה, כי ככה זה בצרפתית. לצרוך. רוך, לא לצרוך. לצרוך? לצרוך. לצרוך? בדיוק, זה היה מצוין. אז לצרוך כמה שיותר תוכן בעברית, אז כבר דיברנו על זה בסרטון על יוטיוב, ואם לא ראיתם אותו נשאיר לכם בתיבת המידע ובאי למטה. כאן או כאן? כאן? לא, פה, לא, בנעשה ביחד, פה או פה. אז כפי שהסברתי בסרטון הזה, אחרי שהיה לי קצת בסיס בעברית, התחלתי לראות המון, או המון, אפשר גם וגם. התחלתי לראות הרבה סרטונים ביוטיוב, אז אני לא אחזור על זה, אבל אם אתם רוצים לדעת מה ראיתי, אז לכו לראות את הסרטון הזה. אז יש את היוטיוב, אבל דבר שני שעשיתי זה שקראתי ספרים בעברית, ולא רק שקראתי, גם שמעתי את הספר בו זמנית, וזה עזר לי פלאים, באמת. ומי נתן לך את הטיפ הזה? אתה. נכון. אז כדי להקשיב לספר ספרים מוקלטים, יש אפליקציה שקוראים לה iCast, שאפשר לקנות ספרים מוקלטים בעברית. אז התחלתי עם ספר נוער, שקוראים לו קיץ אחד יחד נראה לי, והאמת שממש אהבתי, זה היה נחמד כזה, והיו 3 ספרים, אז הקשבתי לכל הספרים וקראתי בזמנית, וזה ממש ממש עזר לי, ואז המשכתי גם עם ספרים קצת יותר מאתגרים, קראתי את קיצור תולדות האנושות, גם ספר עוד... זה מישהו לרוץ איתו. מישהו לרוץ איתו, שזה ספר מעולה, אם אתם ברמה הזו... כן, אם אתם כבר מסוגלים לקרוא בעברית, זאת אומרת כבר ברמה די גבוהה, אז שנינו ממש אהבנו את הספר הזה, קראנו אותו בקיץ האחרון, אני קודם קראתי ואז המלצתי לאלזה, ובאמת בשנים... זה ספר, נראה לי שיצא משהו כמו בשנת 2000, ושנינו ממש ממש אהבנו את הספר הזה. כן, ספר מעולה. אנחנו צריכים לראות את הסרט. ויש לו סרט גם, אז אם... עוד לא ראינו. אם כבד עליכם לקרוא ספר של 400 עמודים, אפשר לראות גם את הסרט. אבל תמיד עדיף להתחיל עם הסרט. כן, כמעט תמיד הספר יותר טוב, חוץ
כמה מקרים בודדים בחיים, כמו למשל מועדון קרב, שהסרט הרבה יותר טוב מהספר, אבל יש... בוא לא ניכנס לזה. לכל כלל יוצא מן הכלל. והדבר האחרון, עדיין לגבי התוכן, זה ראיתי הרבה סדרות, הקשבתי להרבה פודקאסטים, אז אם אתם רוצים סרטונים על הסדרות האהובות עלינו, הפודקאסטים האהובות עלינו, אהובים עלינו, אז נעשה את זה, תגידו לנו בתגובות, ונראה לי שזהו. כן, אז תודה שהייתם איתנו גם בסרטון הזה. תודה לאלזה על הטיפים שלה. כן, מקווה שזה עזר לכם, תגידו לנו. ואל תשכחו להירשם לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, אם אתם מכירים מישהו שלומד עברית, וזה יכול לעזור לו, שתפו איתו את הערוץ. אנחנו, אתם הייתם אתם. ביי. ביי.